אליהו הנביא, זכור לטוב, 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 אליהו הנביא, זכור לטוב. רק מזכירים את אליהו הנביא, הוא מזכיר אותנו לטוב. כך כתוב. פעם אחת דיבר על עם ישראל לא טוב, מאז הוא התחרט. אז המגיד מדובנה אומר שהקדוש ברוך הוא מטפל כל הזמן בברואים, כל שנייה ושנייה, כל רגע ורגע. אם רגע אחד השם לא מטפל בך, לא מפנק אותך, אתה אבוד, שנייה אחת. בכל רגע השם מטפל בך, לשון של המגיד מדובנה הוא ככה. כמו שהבורא יתברך שלם בתכלית השלמות, ואינו צריך לשום דבר שישלימהו, כן הנבראים מידו הנדיבה הם חסרים בתכלית החיסרון, עד אשר אין רגע שיוכלו להתקיים מבלדי עזר ושפע מעת המקיים אותם. ואם מצויר שלא ימלא השם מחסורם רגע אחד, יהיה כעלה נדף, כגינה אשר אין מים לה. אבל אם שנייה אחת אני אפסיק לטפל בך, אומר השם, שנייה אחת, אני כל הזמן טיפול מסיבי בך. אם השנייה אחת לא מטפל בך, משאיר אותך על אוטומציה, אתה אבוד, אומר. אתה נהיה כמו עלי נידף. אני לא יכול שנייה אחת להפסיק לטפל בך. אני כל הזמן מטפל בך, אומר. כל הזמן אני דואג לך. כל הזמן אני מנשים אותך. כלומר, אני אופר לך את האוויר לנוזל, לדם. אני כל הזמן צריך טיפול כל הזמן תמידי בך. אם אני ארדם שנייה אחת, הלך עליך. הנה לא ינו ולא אישה. אם אני ארדם שנייה אחת, אתה תעבוד, אומר השם. אני כל הזמן מטפל בך. אני כל הזמן דואג לך. אז למה אתה יושב חושב שאני לא עושה לך טוב? למה אתה חושב שרע לך בחיים? אני כל שנייה מטפל בך. אם ברגע קטון עזבתיך, אם אני רגע קטן יעזב אותך, צריך רחמים גדולים לקבצך. אתה צריך רק הרבה רחמים שצריכו לקבץ את האיברים שלך, איפה הם יעופו. אני כל הזמן אטפל בך, אומר השם. כל הזמן. למה אתה מתוח? למה אתה דואג? למה אתה רב עם המורה של הילד? למה מעיף אותו מהתלמוד? אתה לא מבין שאני מטפל בך כל הזמן, אומר השם. כל הזמן אני דואג לך. למה אתה עושה מחלוקת? למה אתה מתקוטט? אתה כל הזמן תחת הטיפול שלי. אין שנייה שאני לא מטפל בך, אומר השם. זה לא שאני, איך אומרים, בראתי אותך ויאללה, תלך תחיה לבד. אין דבר כזה. אם אני אעזב אותך שנייה אחת, אוי ואבוי מה יהיה לך. לכן, אומר רב חזקאל לוינשטיין, המשגיח של ישיבת פונוביץ', הוא אומר, וכל החטאים אינם חמורים כמו חסרון אמונה. אדם יבוא על אשת איש, זה לא חמור כמו שרגע הוא מתעצבן. כל החטאים שבתורה אינם חמורים כמו חסרון אמונה. אני כל הזמן מטפל בך, מה אתה כועס? אתה לא מבין שזה טיפול שלי? אתה לא מבין שאני כל מה מטפל בך? אז על מה אתה במתח? על מה אתה דואג? למה אתה מודאג? למה אתה מפוחד? למה אתה חרד? אז הוא אומר בחזקאל, ובשאר החטאים לא יעזבהו הקדוש ברוך הוא בידי שכלותו. אני לא עוזב אותך. אני השם השוכן איתם בתוך תומותם. אני לא יעזב אותך אף פעם. אבל כשחסר לאדם באמונה, הקדוש ברוך הוא עוזבו ולא עוזו. אתה לא מאמין לי שאני כל הזמן עוזר לך, מטפל בך. אתה לא מאמין לי. שאני כל הזמן מסתובב סביבך, כל מה אני מזיע בשבילך, אומר הקדוש ברוך הוא. ואתה הולך רב עם הסוחר למועילת הסחירות, ואתה בוגז עם אשתך, למה היא לא שומעת לך, ואתה לא מבין שהכל זה טיפול שלי אליך. אתה לא מבין שאני כל הזמן מטפל בך. אתה לא מבין את זה. אתה יודע אם אני אעזוב אותך שנייה אחת, מה יקרה לך? אתה יודע מה יקרה לך? אתה תהיה כעלה נידף, כגינה אשר אין לה מים. כי אתה פעם גינה בלי מים, הכל שם כמוש, הכל שם רקוב. אני כל הזמן מטפל בך, למה אתה נותן בי אמון, אומר השם? למה אתה לא סומך עליי? לכן אומר רב חיים ויטל בספרו עץ הדעת, אחרי מתן תורה, התורה דיברה איתנו רק על חסרון אמונה. ולכן כתוב, אומר רב חיים ויטל, וצוותה אותנו התורה אחרי מתן תורה לעבד עברי והקדימה אותו לכל המצוות. איך שנגמר מתן תורה? שש שנים תעבוד.
למה? למה מלך בית עברי? כי הוא לא בטח בקונו וחטא להיות גנב, ולא בטח בקונו המשגיח והמנהיג ושולח ביחתו בכל עת לאיש ואיש, כמו שכתוב, אבוא אליך וברכתיך, ולכן ימכר בגניבתו לעבד, ולא האמין באדונו העליון, אז אנו מפרנס אותו, ונודע כי שורש האמונה הוא הביטחון, ויקר היות משגיח בעולם השפל, ויותו גנב יורה על בלתי מאמין, כי השם אלוהיו משגיח עליו. אומר רב חיים ויטל, למה גזל קטריק בראש? למה? למה גזל? יותר קשה מכל העבודות. אתה לא מאמין בי שאני אפרנס לך, אתה הולך גונב מאחרים. אתה לא מאמין לי, אתה מוכר את האוטו בלי מזגן, אתה אומר יש לו מזגן טוב. אתה מרמה. זה חסרון אמונה. מה, אתה לא יודע שאני אפרנס אותך? אתה צריך לגנוב מאחרים את זה? לא מאמין בקונו שהוא משגיח בכל העולם כולו. לכן, קשה עונשם של מידות יותר מעונשם של עריות. אומר הנציב מוולוז'ין, למכור דירה עם נזילות זה יותר גרוע מלבוא לאישה גויה. זה יותר גרוע מלבוא לאשת איש. לעשות איזושהי רמאות בענייני ממונות, זה חסרון אמונה. אתה לא מאמין שאני אתן לך את מה שאתה צריך. אתה לא מאמין שאני זן ופרנס את הכול. אין אדם נוגע במוכן לחברו. אומר הנציב מוולוז'ין, רבי נפתלי צבי ברלין מוולוז'ין, הוא כותב כך, אמרו רבותינו בבא בתרא, חמור עוון משקולות יותר מגילוי עריות. ומדוע? כי עושה משקולות אינו מדרך התאווה. אדם שמרבה במשא ומתן, אין בזה תאווה. אדם הולך לאישה, אדם יש לו פלאפון, זה תאווה, בסדר, יום אחד הוא יתגבר על זה. חטא של התאוות הוא לא כל כך נורא. הוא נורא, אבל הוא לא כל כך נורא. אבל החטא של הדעות, אתה לא מאמין בי שאני אפרנס, אתה הולך צריך לרמות, אתה מרמה במשקולות, אתה מזייף את המשקולות שלך, אומר השם. והוא חסרון אמונה בשם, אזן ומפרנס בהשגחה פרטית כל אדם. וזה עבודה זרה. על כן אמרו עוון משקולות, הוא חמור מגילוי עריות, שהוא ראש פרעות התאווה, באשר חסרון אמונה קשה לתשובה, וגם נוגע לכבודו יתברך שמה. ועל חסרון אמונה בעמלק. וזה אומר שאם רמית בשקולות, תיזהר מן האויב, הוא עליך עמלק עכשיו. אם אתה לא מאמין בי, אם אתה לא נותן בי אמון, אומר השם, שאני זן, פרנס אותך, יותר גרוע מעוון עריות. הגמרא אומרת, קשה עונשם של מידות, יותר מעונשם של עריות. לכן, גם צריך לדעת, באמונה אסור לזייף, תדעו לכם. אסור לזייף באמונה. רבנו, החפץ חיים, מדבר בגנות אלה שמבטלים שידוחים בשביל כסף. כאשר מלך, כמה אתה נותן? אה, לא, טוב, אז אין שידוח. הוא אומר, זה, איפה האמונה של האנשים האלה? אומר רבנו, החפץ חיים, כותב בספרו נדחי ישראל. כמה מגונה אותו אדם שכל ביטחונו הוא רק על הכסף של הנדוניה. כמה מגונה הוא? לפני שאנחנו צועקים על ליברמן ולפיד, בוא נצעק על עצמנו קצת, מה אנחנו? אתה מתקשר שואל כמה כסף אתה נותן, אל תיתן בכלל כסף, למה? אתה צריך את הכסף, שהשם ייתן את הכסף, והשם ייתן את הפרנס. הזוג מתאימים, בעלי מידות, יראה שמיים, בוא תחתן אותם. אומר רבנו חפץ חיים, כמה מגונה האדם כשכל ביטחונו הוא רק על הכסף של הנדוניה, אם נתן לו כפי רצונו. אמת שצריך לאדם סיבה שיכול על הברכת השם, אבל למה לא יאמין האדם שיעשה רצון השם בנישואים, ישלח לו אחר כך הצלחה, ויעלה מעלה מעלה, כמאמר הכתוב, אין מעצור לשם להושיע ברב ובמעט, אין לשם מעצורים. למה אתה לא מאמין בי, אומר השם, אתה לא, מה תיתן לי, לא תיתן לו, מתחתן. כמה מגוני זה בן אדם הזה, כמה גנאי יש בבן אדם הזה, על כסף אתה מדבר? מה פתאום כסף, מה קשור לכסף בכלל? בוא נשך בת יראת שמיים שלי, בן יראת שמיים. זה מראה חסרון אמונה, אין לך אמונה בקדוש ברוך הוא, יש לך תורה אולי, יש לך ילדים בישיבות אולי, אבל אמונה אין לך בשם. כשאדם אין לו אמונה בשם, השם עוזב אותו ביד שכלותו. אני כבר לא יעזור לך, אתה לא מאמין בי, אומר השם. כמו שאומר חובת הלבות, שמי שמסיר ביטחונו בשם, השם מסיר השגחתו ממנו ומניחו ביד המקרים. אתה תהיה תלוי במקרים שיקרו בעולם.
אני לא הפרוטקציה שלך כבר. אתה לא נותן בי אמון. אחי, אני צריך לדעת מה זה, יש ברכת השם בעולם, ברכת השם מתעשם. אז אני מבטל שידוך בגלל כסף, מוריד שידוך בגלל כסף. אין חסרון אמונה יותר גדול מזה בעולם, אין חסרון אמונה. והחברה שלנו נגועה בזה נגע קשה מאוד. נגע קשה מאוד. אל תביא לירה, לא רוצים לירה לחתונה. רוצים את הלב, את האמונה, תביא את האמונה, הכל יהיה בסדר. תביא את האמונה לחתונה. כזו שבחו באמונה, זן את כל העולם כולו. הוא יצליח את הזוג הזה יותר ממך. שקל אל תביא. כל אבא שצריך לתת, אני לא צריך להגיד, לא רוצה שקל ממך. אל תביא שקל, אני לא תביא. מה אני אתן להם מתנה, מה זכות שלי? פתאום לתנות את זה בכסף, לתנות את זה בממון. אומר החפץ חיים, וכן אנו רואים בעינינו, שכל אדם שהשם נותן לו הצלחה במעשיו, הוא עולה מעלה מעלה מאיזה עסק קטן, פתח סתם איזה חנות מוכרת כסמים, ככה מוכר, היה מוכר מקצה ציפורניים, היה מוכר, תראה איזה מיליוני הוא נהיה. ולמה? כל הברכה שלי אומר השם, מה זה? ולהפך, כשהשם יתברך מסיר, כשמסיר השם יתברך הצלחתו, לא יועיל לו כל הון שבעולם. על כן צריך האדם להתחזק ביטחונו בשם, שהוא המפרנס לכל בי העולם בעיתו ובזמנם. מודיעית בתנא דאבליהו, וכל יום שלוש שעות ראשונות יושב הקדוש ברוך הוא זן ומפרנס את הכל. מה הוא אומרת? מה עושה השם שלוש שעות ראשונות? יושב וזן את העולם. למה? כי הסעודת בוקר שלך זה בשעה רביעית. מכין לך את הגבינה הצהובה, מכין לך את הלבן, מכין לך את החביתה, מסיר את כל המקטרגים על החביתה שלך, מסיר את המקטרגים על הביצה הקשה שלך. שלוש שעות, אומר רבנו החפץ חיים, יושב הקדוש ברוך הוא זן את העולם, שלוש שעות של היום, שלך ארוחת בוקר טעימה, שתהנה בה, כמה אני מזיע בשבילך, אומר השם, כמה אני מתאמץ בשבילך, ואתה הולך רע, ואתה הולך מתקוטט, אתה הולך שונא, אתה הולך עושה פירודים, אתה עושה מחלוקות. פוך, אתה הורס לי, אומר השם, שאתה עושה מחלוקות, מחלוקת אחת דוחה מהפרנסות, יודע, כמה קשיים אתה מערים עליי, אומר השם. זה שאומר המגיד מקושניץ, אין עובדין שלא יתפרנס בצער, אבל הריעות את מעשיי. אני עושה דברים נגד השם באמונה. אז כיפחתי את פרנסתי. צריך לדעת לתת קצת אמון בשם. קצת ביטחון בקדוש ברוך הוא. תן בו אמון. אני דואג לכולם, אומר השם. אין שנייה שאני לא מטפל בך. ואומר החפץ חיים, וכיוון ששעה רביעית הוא מאכל כל אדם, נמצא שמאכל האדם הוא ברביעית, הוא מלא הקדוש ברוך הוא מכין מזון לבוריו, שיהיה לכל אחד כפי רצונו, והוא מכין בשלוש שעות ראשונות, כדי שתבוא השעה רביעית יהיה לו מה לאכול. מי מכין לך ארוחת בוקר כל יום? הקדוש ברוך הוא. מי עושה לך חביתה כל בוקר? הקדוש ברוך הוא. מי דאג לגבינה הצהובה כל בוקר? הקדוש ברוך הוא דואג לך לגבינה הצהובה שלך. זנתה לה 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 למרואנו אב היחל ולחבו מיינו שתי עלי כנותה לשמו נעד בבינו ענינו עם קדוש גדול נעין שיר וקול תודה נזמר לאלוקת ושנחיל לאבותינו מזון וצד הזביע לנפשנו חסדו גמר עלינו קדוש קדוש נעצו מי של נברכו אמונה יחלנו חסרון אמונה זה החטא הכי גרוע בתורה אנשים יכולים שזה איזה חסידות זה הכי גרוע בתורה. אין עוון יותר גרוע מזה. אתה לא, כמה אני מתעייף בשבילך, אתה לא מאמין בי, אתה לא מאמין.
אין דקה שאני עוזב אותך, אומר השם. אין דקה שאני משאיר אותך לבד. פגשתי יהודי, אמר לי, גנבו לי 700 אלף דולר, הרב. בא אליי מישהו שאומר לי, בוא נביא סחורות יחד, נהיה מיליונרים. 20 שנה מתפלתי בבית כנסת. 700 אלף, בא לך לקולומביה. לא יודעים איפה הוא. אני לא ישן בלילה, הרב אומר לי. איך אתה מאכזב את השם, אתה? איך השם עצוב ממך? ממני? אני, גנבו אותי. תציל השם, יציל לך את הילד. אמר, יש לך ילד צריך למות, כתוב בראש שנה. צריך לחנק מאיזה גולה בבית ספר. הבאתי את השכן שלך, הכי טוב שלך, שכנעתי אותו שיגנוב אותך. הוא לא רצה, אני שכנעתי אותו, שיגנוב אותך, יקר 700 אלף דולר, יסע לקולומביה. כדי להציל לך את הילד, פדיתי אותך. אתה לא נרדם בלילה? אתה צריך כל יום בהיכל לברך אותו. כל יום לברך אותו. פדיתי אותך, אומר השם, הצלתי אותך. אומר, זה 30 שנה עבודה, הרב. מה זה 30 שנה לפקוט על הילד אתה רוצה? 30 שנה הזכרות לעשות לו. להסתכל על המיטה שלו, להגיד איפה הילד הזה, איך ככה הלך לי הילד הזה. נרחמתי עליך, אני דואג לך, אני שנייה לא עוזב אותך, אתה לא מבין? אני שנייה לא עוזב אותך, לא יתוש אדוני עמו, נחלתו לא יעזוב. אם אני שנייה אחת עוזב אותך, אתה מתפרק. למה אתה לא נותן בי אמון, אומר השם? למה אתה הולך במורמר? מה אתה שולח אנשים מחפש אותו? אני עשיתי את זה, אומר השם. אני הצלתי אותך. פדיתי אותך, אומר השם. גם מאחורי הדברים הקשים העוברים אני עומד לי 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 גם מאחורי עוברים עליך אני עומד אני עומד ואפילו בהסתרה שבתוך בוודאי גם שם נמצא השם יתברך ואפילו בהסתרה טה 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 בוודאי גם שם נמצא השם ידבר עליי, אליי, אליי, גם חורי הדברים הקשים העוברים עליך אני עומד לי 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 גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך השם עומד. לא צריך לשנוא אותו. צריך לאהוב אותו, צריך להודות לשם. אנחנו מברך יא. מעתה ועד עולם, רק נברך אותך השם, רק נברך אותך. השער לשם. יודע, זה השער לשם. מי שרוצה להיכנס לשם. אבוא בא מודע, קודם כל תודה לי על היה, על הצרות שלך. שרוני, סורי, שרן, יא. קודם כל תודה לי על זה. אלי השם, איך אתה מרחם, איך הצלת לי את הילד? והצל הצלת את עמך, השם, איך אתה רחמן? איך ידעת את מחובה, ידעת אם אני אשב, יפקע לילד הזה, ילך לי החיים. הצלת אותי, לך לקחת 700 אלף דולר, השם, איך אתה טוב, איך אתה רחום וחנון, איך אתה... זה היהודי שאין לו אמון בקדוש ברוך הוא. וואי וואי וואי, זה הכי מרגיז את השם. הכי פוגע בשם, זה מעליב את השם. אני מתעייף בשבילך. אתה הולך עצוב לי, ממורמר לי על הבן אדם שגנב אותך. אני בשבילך עושה את הכל. הוא אומר, רבנו החפץ חיים, הוא בוודאי עבור ביטחונו בקדוש ברוך הוא, יהיה לו הקדוש ברוך הוא עזר ומחסה בכל ענייניו. ומי שהולך עם הביטחון תמיד בשם, אני בטוח, זה אתה לטוותי, מה זה, אין לי ספק בכלל, מה אני בטוח, מיליון אחוז זה אתה שם. אחד בא תפס אותי, אומר לי, רב 19 שנה גידלתי ילדה בסמינר, איזה ילדה, איזה פרח, איזה צדיקה, הייתה עילוית של הסמינר, עילוית, מה זה ילדה, רב, בקשימו את המורה בסמינר. פתאום, קרא לי איזה בחור, ככה חצי דתי, חצי חילוני,
הוא רוצה להתחתן איתו, רק אותו אני רוצה, לא רוצה אף אחד. שום פנים באופן, אהבתי לסתירה, בבאשת אותי, ברחה מהבית, מה נעשה הרב? תגיד לי, מה אתה? לא מאמין בקדוש ברוך הוא. טיפת אמונה יש לך זקה נערוך עד התרבור. טיפת אמונה בקדוש ברוך הוא אין לך. למוסלם יש יותר אמונה ממך בשם, אתה יודע? אמרתי לו. אתה לא מאמין שהשם עושה לך רק טוב. אתה לא מאמין שאני כל הזמן מטפל בך. אני כל הזמן, אין שנייה שאני לא מטפל בך, אומר השם. אני אעשה לך רע, אומר השם. הקדוש ברוך הוא יתברך שם, הוא החליט שזה הכי טוב לך. תעשה לה את החתונה הכי יפה בירושלים, אמרתי. החתונה הכי יפה עליי, תגיד לה. מה חפצדי? בילטון. בילטון, במלון, הכי יפה. אז אמר דוד חפצדי, בסדר. כורד ישיר. מה אתה הולך רב עם הבא שלך? תגיד לי, מה, אתה לא מאמין שיש אלוהים מנהל את העולם הזה? אתה באמת חושב שאתה מנהל את העולם הזה? למה אתה לא נותן קצת אמון בשם, קצת אמון? אמרת לה שאתה לא רוצה את החתן הזה, לא מתאים לנו. אמרתי לה, לא קיבלה, לא קיבלה. זהו, זה רצון השם. זהו, השם רוצה ככה. מה, אתה נלחם עם השם? מה שהשם רוצה, זה מה שיהיה. נגמר הסיפור. מה שהשם רוצה, אני מן. לי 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 מה שהשם רוצה אני מן לי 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 מה שהשם רוצה אני מרוצה היי מה שהשם רוצה חובת הלבות כותב הבוטח באלוקים רוצה בדינו בכל ענייניו בין בטוב ובין ברע, אני רוצה את מה שאתה רוצה, גם שזה רע לי, שזה נראה לי רע, אני רוצה את זה. אני סומך עליך שאתה מרפא אותי, שאתה דואג לי. תן בך אמון. אני יודע שאתה שנייה לא עוזב אותי, השם. אתה לא יכול לעזור אותי שנייה, אם אתה עוזב אותי שנייה, אני מתפרק. מתפרק על המקום, אם השם שנייה עוזב אותך, אתה מפורק, זהו. אתה בחדר טראומה. כמו אחרי הפיגועים, אלה אחרי הפיגועים, חדרי טראומה אתה. שנייה אני עוזב אותך. אני יודע ששנייה אתה לא עוזב אותי, השם. מה זאת אומרת? כל הזמן אתה מטפל בי. אתה תעשה לי רע פעם? בחיים לא. ואין דבר כזה. הטוב, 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 כי לא חלו רחמך, והמרחב, כי לא תמו חסדך, כי מעולם, כי מעולם, כי מעולם גיבינו לך, הטוב, הטוב, הטוב. והמרחים, כי לא תבוא חזדך, כי מעולם. גיבינו לך. לכן כותב רבנו החפץ חיים, שלושה דברים מביאים ברכה לביתו של האדם. הראשון שבהם ברוך הגבר אשר יפתח בשם. כל אחד רוצה ברכה בבית. אומר החפץ חיים, מי שעשה את שלושתם, בטוח שיהיה לו ברכה בבית. גם הוא כותב בספרו נדחי ישראל. שלושה דברים קלים. קודם כל, ביטחון בשם. מה אתה עושה לי, אני בטוח, זה אתה לטובתי. לא משנה, המזכיר של הדירה לא רוצה לתקן לך את הברז, זה השם, אתה כן, אני מתקן לו כרגע. בעל האולם לא רוצה לך את המנות שרצית בחתונה, זה השם, זה לא, לא קרה כלום, אתה מאחוז אתה. אתה צדיק אתה מאחוז אתה. הוועד בית לא מסכים שתשים את האופניים של הילד בכניסה. השם, בטח, אני מוציא אותם היום, מה זאת אומרת? זה הכל השם לטובתי. אומר רבנו החפץ חיים, וכשמחזק האדם במידת הביטחון, בוודאי תבוא לו הברכה לביתו. כדכתיב, ברוך הגבר אשר יפתח בשם. ברוך הגבר, אין דבר כזה לברוך הברכה. אמר שהכותב בתלמוד ירושלמי מסכת פאה, אם אתה עבר את הניסיון של אמונה, בטחת בשם, מבטיח לך השם, אתה תפרנס אחרים. הוא אומר, אני מבטיח לך, אתה תפרנס אחרים. לא רק תפרנס את עצמך, גם אחרים לא תפרנס. יהיה לך כוח הרבה כסף, תעסיק עובדים, תעסיק פועלים, תעסיק זה. הבטחה של המערש הקדוש. כותב את זה בירושה מפאה, כתוב שם, והיה כעת שלטור על פלגי מים, אשר על יובל ישלח שורשיו. מה זה יובל? הוא אומר, הפרנסה שלך תלך גם לאחרים. גם לאחרים, תתן פרנסה לאנשים אחרים גם אתה. בוא תפתח איזה כולל, תחזיק אברכים. אני מפציע לך, אם עמדת בניסיון אמונה בכסף,
בביטחון את תפרנס אחרים, אומר. זאת אומרת, אמר שהקדוש. הוא אומר ככה, וזהו ברוך הגבר אשר יבטח בהשם. מה כתיבה? והיה כי עת שתו על פלגי מים, שיהיו מזונותיו ברווח, ועל יובל ישלח שורשיו, היינו שיפרנס אחרים, על שם שלח לחמך על פני המים. רק תעמוד לי בניסיון אמונה, רק זה גנב אותך, לא שלמך על עבודה, ואתה עומד בניסיון הזה. ולא רב איתו, לא מתווכח איתו, לא מתקוטל איתו, לא מה, סליחה עבודה, תשלם לי, הגנב, ירמיים. אל תשלם, לא רוצה תשלם. שיהיה לך לבריאות. אשתך טיפלה בילדים, אמרו, לא רוצים לשלם לה. ברחו, נעלמו, לא נורא, מוותרת להם. מחו להם, מחו להם, מחו להם. זה השם יתברך עשה את זה טובתי. במקום כאבי שיניים לילדים, השם לקח לי את הכסף של המחו. בלב שלם, ראה אותם אחד ברחוב, לא אומרת להם מילה על זה. אהלן, מה נשמע, איזה חמוד, קעקעתי להם. לא, איך עזבתם ככה כמו גנבים, אתם לא מתביישים? מילה לא אומרת להם. עמדת בניסיון אמונה, אני מבטיח לך את פרנסי אחרים, אומר השם. מרחמר שהקדוש ברוך הגבר אשר יבטם. אתה תפרנס אחרים, בטחת בי, אומר השם. אבל הפוך, אם הלכת עשתה מריבה, מחלוקת, יאללה. ואת הרב, דין תורה, מה דין תורה? מחלוקת אחד מהפרנסות, יאללה, מאה מזכורות הפסדת עכשיו. צריך לחכות עכשיו יעבור 100 מזכורות, 100 חודשים, עד שתקבלי את הפרנסה מחדש. מחלוקת אחת, דוחה 100 פרנסות, כתוב. אתה לא מאמין בי, אתה הולך רב. אתה מתקוטט, אומר השם. תן בי אמון. תהייתי כסה עובד, בקש עבדך, תהייתי. בקש עבדך, תהייתי כסה עובד, בקש עבדך, תהייתי. בקש עבדך, ריבונו של עולם, אני כל כך רוצה אותך, לא רוצה עוד שום דבר אחר בלעדיך, ריבונו של עולם, אני כל כך אוהב אותך, לא רוצה עוד שום דבר מלבדיך, אתה איתי כזה עובד. בקש עבדך, אתה איתי כזה עובד. בקש עבדך, אתה איתי כזה עובד. בקש עבדך, אתה איתי בקש עבדך, ריבונו של עולם, אני כל כך רוצה אותך, אחר מלבדך, ריבונו של עולם, אני כל כך אוהב אותך, לא רוצה מלבדך. אז אומר רבנו החפץ חיים, ברוך הגבר אשר יפתח בשם, שמחזק האדם ביטחונו בבוראו, בוודאי באה ברכה לביתו. כי דכתיב, ברוך הגבר אשר יפתח. ועל כן, כאשר מתרבה הצרות והמצוקות בעולם, אין לנו רק לחסות בשם השם, ויפלא מהשם דבר להושיענו, ובוודאי שנחסה בו, ישלח לנו ברכותינו מעון קודשו. והדבר השני, יביאו את המעשר בית השם. והרוקיתי לכם ברכה, כל חודש מעשרות. הולך לכולל, הולך לבית התבשיל, שם להם כסף, לפני שהוא לוקח את המשכורת לבנק. מאמין בך השם, לא עושה, תראה, יש לי גם ילדים, תראה, יש לי גם אברכים. אין לי לא אברכים ולא ילדים, קודם כל מעשר אני נותן. אתה הבטחת השם והרוקיתי לכם ברכה, אני נותן בך אמון השם. אמונה סדר זרעים. שם. עוד יש מעשר. לא ככה איך אומרים, בעצלתיים, בשמחה, וזה הברכה שלי. לא מחפש כולות, לא מחפש כל מיני. איך אומרים, פתחי מילות. איך אני פטור, יש לי חובות, יש לי, אין לי חובות, אין לי קודם כל מעשר לשם. אומר רבנו חפץ חיים, וכשנותן מעשר, ודאי יבוא ברכה לביתו. כי דכתיב, הביאו את המעשר, ובחנוי נא בזאת, אמר השם, אם לא אפתח לכם ארובות השמיים, והרקותי לכם ברכה עד בלידי. מה זה? דבר השם, בעולם יקום. שם את המעשר קודם כל. ביטחון בשם, מעשרות, והדבר השלישי, אומר חפץ חיים, ו... על ידי קיום התורה כדכתיב את הברכה אשר תשמעו. הולך ללמוד תורה כל יום. בא לשמוע שיעורי אמונה, בא לשמוע שיעורי ביטחון. ברכה אשר תשמעו. אז אומר חפץ חיים, נמצא על ידי שלושת הדברים האלו, באה הברכה לתוך ביתו של אדם.
על ידי מידת הביטחון ונטילת מעשר, ומי שמתחזק בשלושתם, אני קורא לכם לשון של החפץ חיים, בוודאי אשרה וטוב לו בעולם הזה ובעולם הבא. שלושה דברים. קודם כל ביטחון. קודם כל הביטחון. כמו שאומר המגיד מקוז'ניץ, אברהם זקן, בא בימים, מה זה בא? בא בביטחון והאמונה. בית א', ביטחון אמונה. אז אני אברך אותך בהכל. יצחק בא מבובר לחיים. מאיפה הוא בא? עם ביטחון אמונה, קודם כל. מה אתה עושה לי? זה אתה לטובתי. אני רוצה את מה שאתה רוצה, השם. ככה אני רוצה גם כן. אני רוצה בדיוק מה שאתה רוצה. כי מי שבוטח בשם נפשו במנוחה וליבו בשלווה, ביודעו שהקדוש ברוך הוא מנהיגו בעולמו לטובתו. ברור לי שאתה עושה את זה בשבילי. כי אם אתה רוצה להרע לי, תעוזב אותי שנייה אחת, אני מתפרק. ברור לי שאתה לא רוצה להרע לי, השם. ברור לי שאתה עושה את זה לטובתי. לכן מי לא רוצה ברכה בבית שלו? זה לא רק ברכה בכסף. זה ברכה בשלום בית, זה ברכה בשמחת חיים, איך הברכה בילדים, שלושה דברים אני רוצה ממך. ביטחון, מעשרות ולימוד התורה. אתה תראה איזה ברכה תיפול עליך מהשמיים. איזה ברכה. ולכן, אחרי כותב רבנו הפלא יועץ, ומכיוון שאין אדם נוגע במוכן לחברו כפילו כמלוא נעימה, לא יקפיד ולא יעשה מחלוקת אם נראה לו שחברו מקפח פרנסתו. חושב שהחבר שלו מקפח, פתח ענות ליד הבנה. הביאו חזן אחר לבית כנסת במקומו, אל תעשה מחלוקת, אל תעשה ברוגז עם הגביים, אל תריב, אל תקפיד. אין אף אחד בעולם שיכול לקחת לך את הפרנסה שלך, אין דבר כזה. אומר הפלא יועץ, תהיה חכם, תעמוד בניסיון אמונה, תעמוד בו. לא תתקוטט, לא תקפיל. הסייעת שלך הלכה פתחה מעון לידך, בניין לידך, סייעת עבדה אצלך, לקחה את כל ההורים. אל תקפידי עליה אפילו. תראי, את תפרנסי אחרים, אין לך את המעון הכי גדול בגוש מונים, אין לך מלפחן. אין לך מלפחן. רק אל תקפידי עליה, תגיד, איזה רמאית, איזה נוכלת. מההתחלה ראיתי שהיא שקרנית עוד. לא. חשבתי שידעתי, חשבתי שהבנתי, שאני בעצם מבין כאן את הכל. אחד כזה עם כוח, אחד שמנצח. לא צריך בכלל לשאול את השאלות, ואתה שגולה עמוקות, לא הפסקת לעשות עם מצדקות. מיליון שירים לא יספיקו להודות, ואפילו על הקטנות שבקטנות. איך אתה שגולה... שיר הזה לא הגיע למוסיוף. לא הגיע. אז אומר רבנו הפלא יועץ, ולא יקפיד. ומכיוון שאין אדם נוגע במוכן לחברו אפילו כמלוא נעימה. אין אחד בעולם שיכול לקחת לך את מה שלך. אין דבר כזה, עוד לא נברא. לא רשות המיסים, ולא ראש הממשלה, ולא השותף, ולא הגרושה שלך. אף אחד בעולם לא יכול לקחת את מה שלך. תגיד לגרושה בדיון, כמה שאתה רוצה תבקשי מזונות, הכל שלך. כי את לא יכולה לקחת מה שלי. אז אם אני צריך לתת לך, השם ייתן לי עוד. כמה את רוצה תרשמי, כמה? 9,000? 9,000 עליי. אין אדם נוגע. אם אתה צריך להביא לתשע ולך צריך להיות פרנסה, אני אוסיף לך עוד 9. אין אדם נוגע במוכן לעברו כמלוא נעימה, לכן לא יקפיד, לא יעשה מחלוקת אם נראה לו שחברו קיפח פרנסתו. כי המשפט לאלוקים הוא, ואם יהיה יתייגיע לעשיר, המרבה לא יעדיף, הממעיט לא יחסיר מה שקצוב לו. ופרשת המן יהיה לזיכרון נגד עיניו תמיד. בילקוט כתוב שהשם הוריד מן לישראל, כל יום היה הוריד מן לאלפיים שנה.
כמות של מנה הייתה יורדת ל-2,000 שנה לכל עם ישראל. כל יום. כל אחד היה לוקח מה צריך, אשר היה נמיס. למה השם צריך להוריד ל-2,000 שנה כל יום? אחרי שאני נותן, נותן בלי גבול. אני נותן רק מה שאתה צריך. אין משהו שיפריע לי לתת לך. יש לי ל-2,000 שנה מה נתת לך. 2,000 שנה כתוב בילקות. היה יורד מן כל יום. אומר לך, השם, קח רק מה שאתה צריך. כמה ידים יש לך? קח 3 מנות. צמוך עליי, מחרי לך עוד פעם. מי שקח יותר, וירום תולעים. הביא תולעים לבית. הביא נמלים. צמוך עליי, אומר השם. לא ניתנה תורה לאוכלי המן. מי שרוצה ללמוד תורה, צריך להראות לי ביטחון. מי שלא בוטח בשם, לא יכול ללמוד תורה. כי כל התורה ניתנה לביטחון. כל התורה של הביטחון. עבור עבודות שבטחו בך, אתה נמדה מחוקי חיים. מה זה הביטחון? מאמין בך, כל אתה השם עושה לטובתי. אתה מנהל את הכל לטובתי. אתה כל יום מסתובב בשבילי השם. כל יום דואג לי. תמיד יחזק את עצמו בזה. ואומר רב חזקאל לוינשטיין, והלא הבוטח בשם, בעניין פרנסתו, ישלם לו השם יתעלה. מביא את הרבה אברהם בן הרמב״ם. רבי אברהם בן הרמב״ם, יש לו ספר מספיק לעובדי השם. אז הוא כותב כך, רבי אברהם בן הרמב״ם. הבוטח בהשם יתעלה בעניין פרנסתו, ישלם לו השם יתעלה מול ביטחונו בפרנסה קלה. כמו שאמר דוד, ייתן לי ידידו שינה. מי זה ידידו? ידיד השם ישכון לבטח. תמיד הוא בטוח. יש השם נהל את העולם הכי טוב. כי ייתן לי ידידו שינה. אוכלי לחם עצבים יש, שב לכם משקים מקום. אוכלי לחם עצבים, כי ייתן לי ידידו. זאת אומרת, רבי אברהם בן הרמב״ם, אדם שעומד, ביטש לו ביטחון בשם, זה לא שילם לו, זה אין לו את הסחירות. זה גנב אותו, זה רימה אותו, מחר לו אותו לא טוב. זה השם יתברך הכל. אין טענות, אין קפדות, אין מריבות. אני אתן לך פרנסה בקלות, אומר השם. ויחיב פרנסתו, כמו שנאמר, ודורשי השם לא יוסרו כל טוב. אבל מי שאינו בוטח בהשם ביתעלה, הרי הוא מן המורדים הסוררים. ולכן יעני שהוא השם בהכרתת פרנסתו. או שיצמצם לו פרנסתו ויתן לו בצער ובמסכנות. כמו שנאמר, אוכלי לחם עצבי. אדם מרגיש שהפרנסה לא זורמת, אין לך ביטחון בשם אתה. זה העונש על חוסר ביטחון. מרגיש שאתה כל חודש גומר עם מינוסים, כל חודש גומר עם גמחים, אתה לא עובד על הביטחון. אתה מתקוטט עם השכן, אתה מתקוטט עם המורה בתלמוד תורה, אתה מתקוטט עם הגבאי, אתה מתקוטט עם הרב שלך. אתה לא מאמין שזה הכל אני עושה לטובתך. אז העונש הראשוני, אומר רבי אברהם בן הרמב״ם, יענישהו השם בהכרתת פרנסתו. או יצמצם לו פרנסתו ויתנה לו בצער ובמסכנו. יש לו ילדים, מסכנים, מה יש את הילדים שלו? תן לו פרנסתה. אבל יוצא לו הנשמה עד שמביא פרנסתה. יצמצם לו פרנסתו ויתנה לו בצער ובמסכנות. מי שלא עובד לביטחון. מתקוטט עם אשתו, מתקוטט עם החתנים, מתקוטט עם המחותנים. מה? חתונה באר שבע? למה עד באר שבע? בוא נעזב עם צעד דרך? לא, לא מסכים? נעקב את החתונה? מה אתה רב? מה אתה מתקוטט? אתם רוצים באר שבע? באר שבע, נבוא עם הליקופטר לבאר שבע. זה בדואים, כן. ברעת. מה שאתה רוצה השם? מה שאתה רוצה? זה מה שאתה רוצה השם? נגמר הסיפור, זה מה שיהיה. קבל את זה השם. אתה רוצה שזה התיקון שלנו? זה התיקון שלנו, אתה מבין את זה ככה, השם, זהו זה. לא רב, לא מתקוטל, לא מתפלג, לא מתווקע. כשמנהל את העולם, זה לא המחותן אמר לך את זה, זה השם אמר לך את זה. אמר לו, תשמע, לא מתאים לנו, כן, רק שם, רק שם, רק שם, זהו נגמר. השם מנהל את העולם, הוא אמר ויהי. אם הוא לא היה אומר, זה לא נהיה. מה השם מענה לשון? מה יוצא לו מהפה זה השם, זה לא הוא. למה זה הוא? אדמו"ר מקומרנה אומר, חייב אדם להאמין
שמישהו מדבר לידך עם חברו, זה השם נותן לו את הדיבורים שאתה תשמע, כי השם מדבר איתך. סתם בני אדם עודים לידך בתחנות אוטובוס, מדברים אחד עם השני. היית בחתונה שלה, או כן, לא היית. זה השם נותן לו לדבר עכשיו על זה כדי שאתה תשמע, כי אני מדבר אליך דרכו, אומר השם. אין דבר בעולם שלא נעשה בשביל לתת לך סימנים מהקדוש ברוך הוא. אני כל הזמן... זה מה שמדאיג אותך. אז אומר אברהם בן הרמב״ם, או שיצמצם פרנסתו ויתן לו ביצה ומסכנות, כמו שנאמר, אוכל לחם עצבים. וכבר אתה יודע מה שנכתב על הסם מלך יהודה, שזנח מידת ביטחונו ובשענו על מלך הרם, אמר לו הקדוש ברוך הוא, על כן הכושים והלובים יהיו לחי לרוב, ובשענך על השם נתנם בידיך. אומר, יבואו יעשו חצרות, יבואו מלחמות, יבואו... אז אומר, זה העונש, אם אדם חס שלא בוטח בשם. בוטח בקדוש ברוך הוא השם, אתה מנהל את העולם הזה, אף אחד פה לא מנהל את העולם הזה, אין דבר כזה. כל דבר שזז בעולם הזה זה אתה, וכל העם רואים את הקולות. אומר רב חיים וולוז'ין, מתן תורה כולנו ראינו, שכל מה שקורה בעולם זה דיבור של השם. הכל זה דיבורים של השם. ויום אחד גם נראה את זה בחזרה, כשיבוא משיח צדקנו, וראו כל בשר יחדיו כי פי השם דיבר. נראה איך שהכל דבר זה דיבור של השם, וראו כל בשר יחדיו. נראה כולם שזה הכל דיבורים של הקדוש ברוך הוא. כל העולם בוטחים בשם היום, כולם. מזרח שמש עד מבואו, מעולל שם השם. ארוך השם. רק אנחנו גם צריכים להיות בטוחים בשם. פסיק לדאוג, פסיק לריב, פסיק להתעצב. כל רגע אני דואג לך, אומר השם. זה מה שאומר. ולכן, אומר הנצי מוולוז'ין, כשעם ישראל יצאו מצרים, אז כתוב, ולא היה מים לעדה לשתות, אין להם מים, אין להם מים, עד שלא במושי, זה רק איזה עץ למים. אז אומר הנצי מוולוז'ין, למה השם עשה להם את התמרון הזה? מה הם מסכנים? עכשיו יצאו מצרים. אז אומר הנצי מוולוז'ין, שרצה הקדוש ברוך הוא להרגילם בעסק הפרנסה לדורות, שלא יהיה ליבו נמוק שרואה מחסור בביתו. וזה נקרא ניסיון, למען ענותיך ולמען עשותיך להטיבך בחרידיך. ונצרח ללמדם שיהיה ליבו נכון בטוח, אשר ברגע האחרון יחיש לו השם עצה. אין לך כסף, אבל לא משכנתה. אם אתה לא תתעצב, לא תישבר, לא תיפול למתח, בדקה האחרונה אני אביא לך את הכסף. הראיתי לך איך עוצר מצרים, אין לך מים, אתה מת מצמה, הולך למות, בדקה האחרונה הבאתי לך מים טעימים. כל זה נסות אותך, להסביר לך, צריך אותך עומד באמונה שגם יש מחסור. אין דבר כזה, השם יביא את הכסף, אין דבר כזה. לא דואג, לא פחד, נרדם טוב בלילה. אני אשכבה וישנה, כי אתה אדוני לבדד, לבטח תוסרים. השם יעזרנו, יתחזק באמונה, ביטחון, וכן ירצה ונאמר אמן. רבותי, אני חוזר מחר בשעה 10 בלילה, יש פה עם הרב גבא, יש פה תפילה לרבקים, רבקות, כולם מוזמנים לבוא. אם תזבור את הארוחה, לעזרת השם. תודה רבה, תודה רבה, שיעור המעניין. כמה שנשים יכול לבוא.